ישראל כמעצמה אזורית, כזאת שחשיבותה מוכרת גם על ידי מדינות האזור. אלה דברים שאומר הערב ראש הממשלה נתניהו בטקס פיתוח במועצה המקומית עין מאהל. ויש עכשיו שיתוף פעולה בין מדינות האזור ומדינת ישראל, כפי שלא היה מעולם, כפי שאי אפשר להאמין, כי הן יודעות את מה שאני אומר לכם כאן. הן יודעות שהעתיד שלהם, של עמיהם, של מדינותיהם, העתיד תלוי בשיתוף עם ישראל, שאיננה נתפסת יותר כאויב, אלא כשותפה הכרחית, חיונית, בהדיפת הגורמים הרדיקליים הקיצוניים, גם מהשיעים הקיצוניים וגם מהסונים הקיצוניים, דאעש ואיראן, בשותפות אמיתית, ואני אומר לכם, בסוף זה המפתח לשלום. נמצא איתנו המזרחן, דוקטור מוטי קידר, המרכז בגין סעדת למחקרים אסטרטגיים, אוניברסיטת בר אילן, לילה טוב. גם לך. אז עד כמה ישראל בעיני המדינות השכנות לה באמת מצטיירת כעוגן, עוגן לעתיד? תלוי את מי את שואלת. אם את שואלת את הגורמים האסלאמיים, ויש כאלה לא מעט שכבות באוכלוסייה שבשלם האסלאם זה הכל, הם לא משוכנעים במה שנתניהו אומר. אם את מדברת יותר עם אנשים שיש להם איזושהי חשיבה מציאותית, חשיבה קצת מנותקת מהמסורת ומהעבר ומכל הסיסמאות שגדלו עליהם, כאן מוצאת יותר תמיכה. ישראל נחשבת היום כאיזשהו עוגן של יציבות באזור הזה, כן לגורמים רדיקליים, כאשר מצד שני גם נמאס להם מהפלסטינים. אבל אתה מתחיל לראות שינוי, כי נתניהו, ראש הממשלה, דיבר על העזרה הומניטרית של ישראל, בתי החולים שפזורים בגבול הצפון. אתה מתחיל לראות שינוי מגיע מתוך העם? אני לא חושב שזה מה שמרשים אותם. מה שמרשים אותם זה בעיקר היציבות של ישראל בתוך עצמה, הדמוקרטיה בישראל, שמאפשרת גם לכל מיני בנדיטים להגיד שהם לא רוצים להתגייס, למרות שזה לחלוטין לא מקובל. והעובדה שחיים בארץ 20% ערבים, ואף אחד מהם לא בורח מהמדינה הזאת, והם אפילו יודעים שהפלסטינים שחיים תחת כיבוש ישראלי, חיים הרבה יותר טוב מאשר כל הערבים במזרח התיכון, ממרוקו במזרח עד עיראק, ממרוקו במערב עד עיראק במזרח. כן. ולכן הם מבינים שישראל זה משהו שלא כל כך כמו שמשתלם עם מה שאמרו להם פעם, ישראל זה משהו אחר. גם באיזשהו מקום המדיניות של טראמפ שינתה את הגישה של המדינות המתונות, הערביות המתונות כלפי הפלסטינים, כי הם אומרים, תקשיבו חבר'ה, זה לא עובד, כל מה שעשיתם עד עכשיו לא עובד, ואנחנו מתחילים לאבד אמון. מה שקרה עם טראמפ זה ההזהרה שלו, שמי שהצביע כנגד ארצות הברית, הוא יפסיק את התמיכה. במצרים אף אחד לא רוצה להפסיד את האוכל שמקבלים מארצות הברית, רק בגלל שהפלסטינים רוצים את ירושלים. ולכן בעניין הזה הפלסטינים הצליחו להרגיז המון ערבים במזרח התיכון, עד דכך שאנשים אומרים, למה אנחנו צריכים להיות שבויים של הפלסטינים בתהליך שלום עם ישראל? אם האינטרס שלנו זה לעשות שלום עם ישראל, יאללה, קדימה, שהפלסטינים ישברו את הראש עם ישראל. כל אחד חושב כבר על האינטרס שלו ולא על איך הם... ודאי, לדעתי הפלסטינים איבדו את העולם הערבי במידה רבה מאוד, וכל הפרויקט הפלסטיני הלאומי, לדעתי, עומד עכשיו בפני קריסה, בגלל שטראמפ הוציא להם את הקלף ששמו ירושלים, מבניין הקלפים שהם בנו, שאין לו שום מהות. ועל זה אפשר לדבר, אבל לדעתי, הפרויקט הלאומי הפלסטיני, של יצירת עם משבטים, כן. נכשל כמו שנכשל בסוריה, כמו שנכשל בעיראק, כמו בלוב, כמו בתימן, כמו בכל העולם הערבי. כן, ודוקטור קידר, אני אשמח על מילה ברשותך על סעודיה. אנחנו שומעים כל הזמן על דיווחים על מגעים בין ישראל לסעודיה. עד כמה הסעודים יש להם חלק במשחק הזה? לדעתי, זה, כל השמות הללו לא עושות טוב לדברים הללו, כי במזרח התיכון הפטריות גדלות יותר טוב בחושך. זה דבר ראשון. דבר שני, סעודיה לא נתנה למשלחת השחמט הישראלית להיכנס, עם כל השמועות על כל מיני עניינים, וכשזה מגיע בסופו של דבר להביא אנשים שיבנו על התקשורת, הם לא מוכנים לסבול את המבוכה שתהיה להם על התטביע, מה שנקרא, על הנורמליזציה עם ישראל. הם אולי מוכנים שקצינים יבואו בשקט, בחשאי, או להיפגש עם כל מיני מקומות בעולם, אבל להביא משלחת ישראלית, גם אם זה לתחרות בינלאומית, את זה הם עדיין לא הגיעו לשלב הזה. כן, טוב, הבאת כאן כמה בשורות של תקווה. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. בבקשה, לילה טוב.